מתחילים, נכון? אני בדיוק לחצתי על כל הכפתורים שצריך כדי להתחיל, ובואו נתחיל. אני אתחיל מלבקש... אני לא משתיקה, אני מבקשת מכולם להשתיק את עצמם, כדי שנוכל לקיים את השיחה בצורה מכובדת ונעימה. להשאיר מצלמות פתוחות ומיקרופונים סגורים, זה ככה יותר נעים לכל המבודדים והבודדים בתקופה הזאת. אז נתחיל רשמית, שלום לכולם. תודה רבה שהצטרפתם אלינו למפגש השלישי שלנו בסדרת אירועי חשיפת מחקר. כשם הסדרה, מטרת האירועים היא לחשוף בפני קהילת המכון את המחקרים הנבחרים שפורסמו לאחרונה על ידי מכון ירושלים. אני אפרת בחר, מנהלת השותפויות של מכון ירושלים למחקרי מדיניות. והיום תציג לנו דוקטור שרית בן שמחון פלג, סמנכ"לית המחקר במכון, את המחקר שעוסק במגזר שלישי בירושלים. אנחנו מייחסים חשיבות רבה להפצת התובנות המחקריות שלנו, לא רק למקבלי ההחלטות שמיועדים ליישם אותן, אלא גם לכם, לקהל הרחב ולאנשים שעובדים איתנו באופן שוטף, במטרה להעשיר את השיח הציבורי ולהעשיר את ידיעותינו. אז הפורמט הזה עובד ככה, שרית תציג לנו את המחקר, לאחר מכן יש לנו שני מגיבים שהזמנו והכנו מראש, ענת מופקדי, מנכ"לית ארגון אנו, עושים שינוי, אלדד ויל, מנכ"ל מרכז הצעירים, ולאחר שהם ייתנו לנו את התגובות שלהם כמנהיגי חברה אזרחית ירושלמים, אז אנחנו נפתח לדיון משותף איתכם. בין לבין, מי שיש לו שאלות מוזמן לכתוב אותן בצ'אט, ואנחנו ככה נשתדל לשלב, אבל בסוף באמת יהיה זמן לדבר ולהשתתף. האירוע שלנו הוא חלק מפרויקט ברוטינה של רשות הצעירים בעיריית ירושלים, פרויקט שנועד לייצר סצנה תרבותית חדשה בירושלים בצורה של שגרת אירועים קטנים וייחודיים. וזהו, שרית, הבמה כולה שלך, שתפי מסך ובואו נצא לדרך. טוב, אז דבר ראשון אני מתרגשת, וואו, יותר מכל שאר האירועים שהיו לנו בזמן האחרון, א', כי אני הולכת לדבר באמת על אחד מהנושאים שאני הכי אוהבת לחקור בעולם, וב', כי יש פה כמה וכמה אנשים מהמגזר השלישי שאני מאוד מאוד מעריכה ומכבדת את דעתם, אז אני מאוד אשמח לשמוע את תגובותיכם. את המחקר הזה אני לא עשיתי לבד, בעצם שום מחקר במכון לא נעשה על ידי חוקר אחד, אנחנו תמיד עובדים בצוותים. את המחקר הזה עשיתי עם נדן פלדמן ועם שירה נחמני, והרעיון שעומד מאחוריו, המחקר נכתב בעצם במסגרת סדרה של מחקרים שאנחנו עושים במכון, כשהראשון מביניהם היה מחקר שקיימנו לפני שנתיים, שהיה מחקר של מיפוי של חברה אזרחית דווקא בירושלים, אני תכף אעמוד על ההבדל בין מגזר שלישי לחברה אזרחית, כשבמהלך אותו מיפוי, שנעזר בכמה מקורות נתונים, גילינו לתדהמתנו שהחברה האזרחית בירושלים לא רק חיה נושמת ובועטת, אלא היא גם מאוד מאוד גדולה. ולכן התחלנו להבין עד כמה החשיבות של ההבנה של מה שקורה בתחום החברה האזרחית בירושלים הוא כל כך משמעותי. לתוך זה אני מצרפת עוד איזה מרכיב בנוסחה, בסדרת מחקרים שנקראת עיר ממשל, אנחנו בוחנים ולומדים את תפקידה של ירושלים לא רק כעיר בירה, אלא איך היא יכולה לתפקד כעיר ממשל מוצלחת יותר, אני תכף אדבר על מה זה אומר, אבל המגזר השלישי מבחינתנו מהווה מרכיב ושחקן מאוד מאוד חשוב בירושלים כעיר ממשל, ולכן יש לנו עוד סיבה טובה להמשיך ולחקור. המחקר שאני אציג בפניכם היום הוצג כבר בפורום של שולחן עגול, שבו השתתף גם ראש העיר ואנשי פילנטרופיה, מנהלים קהילתיים וחברה אזרחית, ואני שמחה לספר שחלק מהתובנות והמסקנות כבר מאומצות, אני ארחיב על זה אחר כך בהמשך. אז נתחיל. אם זה יסכים לזוז, נתחיל. אני לא מסכים. רגע.
אני אעשה שוב מחדש. יופי. אז נתחיל קצת בהגדרות מתודולוגיות, בסדר? כשאנחנו מדברים על מגזר שלישי, אנחנו בעצם נכנסים לאיזשהו עולם של הגדרות שמחלק את עולם העשייה הציבורית לשלושה מעגלים. המעגל הראשון הוא המעגל של המגזר הראשון, שזה בעצם כל הגופים הציבוריים, הממשלה, העירייה, כל מקבלי המעגל מקבלי ההחלטות שמקבלים את כספם ועובדים עבור הציבור. המגזר השני, המעגל השני, הוא המגזר שכולל את כל הגופים הכלכליים והעסקיים, ואם אנחנו רוצים לחדד את זה אפילו עוד יותר, אז זה המגזר שבעצם הפעולה שלו נעשית למטרות רווח. ואז בעצם מזה נגזרת ההגדרה של המגזר השלישי. המגזר השלישי, על דרך השלילה, הוא כל מה שאינו המגזר הראשון ואינו המגזר השני. אפשר להסתכל על זה גם בהגדרה קצת יותר חיובית. והמגזר השלישי בעצם מוגדר, מורכב מכל אותם ארגונים פורמליים שרשומים בחוק, בסדר? זה חשוב, תכף נדבר על החברה האזרחית לעומת זאת. הם נפרדים ממערכת המדינה, ולכן הם אינם חלק מהמגזר הראשון. הם אינם חלק מהמגזר השני, מפני שהם לא עובדים למטרות רווח, הם לא מחלקים רווחים. עם זאת, יש להם מנגנונים עצבאיים לקבלת החלטות, גם אם בבורד שלהם יושבים אנשי ממשלה או אנשי עסקים, אבל המנגנון שלהם נפרד. והמרכיב הכי חזק ומוכר לנו זה שבעצם הם נסמכים על כסף פילנטרופי ועל עשייה וולונטרית. החברה האזרחית לעומת זאת היא גדולה מהמגזר השלישי, והיא כל אותם התארגנויות גם כשהן לא רשומות בחוק ומעמדם אינו מוסדר. אנחנו בחרנו במחקר שלנו להתעסק או להתמקד במחקר הזה. במחקר הראשון עשינו מחקר גם על ארגוני חברה אזרחית שאינם רשומים, אבל זה מבחינה מתודולוגית היה הרבה יותר מורכב. במחקר הנוכחי שאני אציג היום, הסתכלנו על המגזר השלישי בדיוק בגלל שהוא אותו מגזר של ארגונים רשומים, שגם יש עבורם מאגר מידע היום שנקרא גיידסטאר. ודרכו אפשר ללמוד בעצם על הנתונים של אותו מגזר. למה המגזר הזה חשוב? אני מרגישה מצחיק להגיד את זה פה, כי כל כך הרבה מכם חברי המגזר השלישי, אבל בכל זאת, בואו ננסה לתמצת את זה. דבר ראשון, ואולי העובדה הכי חשובה, אני חושבת, היא דווקא זאת שרשומה האחרונה. המגזר השלישי הוא אותו מקום שבו אנחנו מפתחים יכולת לאזרחות מעורבת, אנחנו מפתחים כישורים מקצועיים ומנהיגותיים. הרבה פעמים אנחנו רואים מעבר מאוד גדול בין המגזרים, אנשים שהוכשרו במגזר השלישי עוברים למגזר הראשון, אנשים שעבדו במגזר השני עוברים למגזר השלישי וחוזר חלילה. זה קר של פיתוח יכולות מקצועיות וגם עשייה מעורבת חברתית ודמוקרטית. הסיבה השנייה לחשיבותם הגדולה או חשיבותו הגדולה של המגזר השלישי זה בעצם העובדה שהיום הוא מספק את רוב השירותים החברתיים שהמדינה לא מספקת. יש היום גם כמובן ארגונים למטרות רווח שמספקים שירותים כאלה, אבל היום המגזר השלישי, ברובו או לא ברובו, אבל הרבה מהמגזר השלישי נסמך על כספים מהמדינה, בהתקשרויות ובתמיכות. הדבר נובע כמובן מנסיגה של המדינה מהספקת שירותים וכניסה של המגזר השלישי לתחום הזה. הסיבה השלישית לחשיבות של המגזר הזה נובעת מהסיבה השנייה, וזה שזה מגזר שבו מתפתחת היום הרבה מהחדשנות והיצירתיות להתמודדות עם בעיות חברתיות מורכבות, מעצם העובדה שהם פשוט אלה שמתמודדים הרבה פעמים עם הבעיות בשטח, מפתחים דרכי התמודדות חדשות, ואפילו היום עושים את הפיילוטים על מנת להראות או לתת למדינה דוגמה ומודלים של התמודדות עם
עם בעיות חברתיות מורכבות, אנחנו מכירים את זה בתחום העוני, בתחום הגזענות, בתחומי החינוך, בתחומי הרווחה. והסיבה הרביעית לחשיבות של המגזר השלישי זה שבעצם הם הפכו, לשמחתנו, בשנים האחרונות, לשותפים להתמודדות בין מגזרית שהממשלה מובילה עם אתגרים חברתיים. הם היום שחקן מאוד מאוד חשוב. החל מ-2008 המדינה השכילה להבין שהמגזר השלישי היום הוא אותו מקור לחדשנות יצירתיות בהספקת שירותים חברתיים, ולכן הכניסה או שיתפה את השיח של פתרון בעיות מורכבות. ואז מגיעים לירושלים, ועל פי המחקר שעשינו לפני שנתיים כבר, כמו שאמרתי לכם בהתחלה, ירושלים היא בעצם במידה רבה בירת המגזר השלישי. זה נשמע כמו סוג של הצהרה, אבל כשמסתכלים גם על הכמות של הארגונים בירושלים, גם על המגוון שלהם וגם על העושר של הארגונים ותרומתם הכלכלית לעיר, אנחנו מבינים שבאמת יש לנו פה מקרה מאוד מעניין. עכשיו, אפשר להגיד שארגוני חברה אזרחית במגזר שלישי הרבה פעמים מתמקמים בעיר ממשל, וזה נכון, הם באופן טבעי מתמקמים מסביב לממשלה, שוב, כי הם מספקים את השירותים, ומצד שני מנסים להשפיע על עבודת הממשלה, אבל בירושלים אנחנו יכולים לראות ש-25% בעצם מארגוני המגזר השלישי בישראל יושבים בירושלים. רק כדי לסבר את האוזן, בתל אביב יושבים היום 23% מארגוני המגזר השלישי, וזה אנחנו מדברים על גוש דן, בסדר? לא על תל אביב פרופר. ככה, קצת מספרים. בישראל כולה פועלים היום כ-42 ארגוני מגזר שלישי, אבל זה לא מדויק, כי כשאנחנו מבודדים או מסננים את אותם ארגונים שהם באמת פעילים, כלומר, אם נעשה סינון לפי אלה שמנהלים, שיש להם ניהול תקין בתוקף בשנתיים האחרונות, שככה אנחנו עשינו את הסינון, אז בעצם ישנם כ-14,000 ארגוני מגזר שלישי פעילים. מתוכם כ-4,200 ארגונים פועלים באזור ירושלים, ו-3,200 יושבים בעיר ירושלים. עכשיו, מה ההבחנה? ההבחנה היא דבר ראשון בין אזור לבין עיר, כמובן, האזור זה המחוז והעיר זה העיר פרופר, אבל מה שיותר מעניין זה שהפער הזה גם מסמל את אותם ארגונים שהמטות שלהם יושבים בירושלים, אבל הם לאו דווקא פועלים רק בירושלים, כלומר נכללים פה גם ארגונים ארציים, אפשר לקחת לדוגמה את יד שרה, שאנחנו יודעים שהמטה שלהם בירושלים, אבל בעצם הם פזורים בכל המדינה. ירושלים היא לא רק כמותית, או מכילה את מספר הארגונים הגדול ביותר, אלא גם פר תושב. בירושלים יש ארגון מגזר שלישי אחד על כל 212 תושבים, בעוד שבתל אביב אחד ל-24, 274 תושבים, ובישראל זה ארגון אחד על כל 488 תושבים. זה הופך את ירושלים בעצם לעיר מאוד פעילה, אקטיביסטית, תוססת, מי שגר בירושלים ומכיר את ירושלים מכיר את זה היטב, צומחים פה הרבה מאוד ארגונים, גם ארגונים שאחר כך עוזבים אותנו לצערנו, נסתכל על, לא יודעת, 15 דקות נגיד, ארגון שצמח בירושלים, היום הוא ארגון ארצי לגמרי, ארגונים כמו החברה למתנסים לצערנו שעזבו, אבל הרבה מהארגונים צומחים בירושלים. ואז עוד מרכיב אחד שחשוב, חשוב גם לכלכלת העיר, וזה בעצם התקציב השנתי והסכומים שמסתובבים בכלל העמותות בירושלים. על פי חישוב שלנו, ואני אומרת, זה הערכה גסה מאוד, כי קשה למצוא נתונים, ועשינו פה איזה חישוב על בסיס 30% מהארגונים שמצאנו עבורם את הנתונים, אבל התקציב השנתי המוערך של כלל העמותות בירושלים נע בין 15 ל-25 מיליארד שח, שזה המון.
והם מעסיקים היום, בהערכה הראשונית שלנו אמרנו שזה בין 100,000 ל-200,000 עובדים, היום אנחנו יודעים שזה יותר קרוב ל-100,000, בסדר? אנחנו יודעים את זה היום, דווקא אחרי הרבה עבודה שעשינו בתקופת הקורונה, שאני אדבר על זה גם כן. אבל המגזר השלישי לא חשוב רק פוליטית, והוא לא חשוב גם רק חברתית, הוא גם חשוב לעיר הזאת כלכלית. דיברתי קודם על העניין שירושלים היא עיר ממשל, ועיר ממשל מבחינתנו היא אותה עיר בירה שבה יושבים לא רק מוסדות הממשל, אלא היא בונה מסביבה אקוסיסטם שלם של מוסדות ושחקנים שפועלים באינטראקציה גם עם הממשל, אבל גם בינם לבין עצמם. בעיר ממשל מוצלחת, אפשר למצוא גם את גופי התקשורת, גם שגרירויות זרות, גם ארגונים בינלאומיים, גם חברות מסחריות ולובינג שנותנים שירותים לממשלה, גם כמובן ארגוני חברה אזרחית במגזר שלישי, וכמובן מכון ירושלים, מכוני מחקר ואקדמיה. חלק גדול מהשחקנים האלה אכן נמצאים בירושלים, אבל חלקם חסרים. אנחנו יודעים שהתקשורת הארצית, נקרא לזה ככה, המשודרת נמצאת בחלקה בירושלים, הכתובה לא, שגרירויות אנחנו יודעים שכמובן לא, ארגונים בינלאומיים גם כן בחלקית ביותר, כל הצד המסחרי וחברות הלובינג אנחנו נמצאים בחסך מאוד גדול, שני השחקנים שהנוכחות שלהם באמת מאוד דומיננטית בירושלים היא גם החברה האזרחית והמגזר השלישי וגם מכוני המחקר והאקדמיה, ובגלל זה במכון אנחנו התחלנו בעצם להתמקד בצד הזה של עיר ממשל, כשהמטרה שלנו במחקר או בכל הפרויקט של עיר ממשל הוא לחזק את אותו אקוסיסטם ואת אותה מערכת יחסים שבין השחקנים. אז כמו שאמרתי, ארגוני המגזר השלישי הם בעצם נכס לירושלים, הם נכס לכל עיר, אבל הם נכס מאוד גדול לירושלים. ירושלים היא עיר ענייה ברובה, ויש בה בעיה של תעסוקה, ולכן חשוב אולי להתחיל להסתכל על המגזר השלישי כנכס אמיתי לעיר, שאפשר גם למנף אותו. מלבד זאת, כמובן שיש פה גם את הסיפור הקצת מותגי, נקרא לזה, כן? אם אנחנו יכולים להתחיל להפוך או להדגיש את הצד שירושלים היא מובילה בתחום המגזר השלישי, אפשר להפוך את זה לעוד נקודת חוזקה של העיר ולמשוך ככה גם אוכלוסייה מאוד איכותית. אז כמה נתונים? כל הנתונים שאני אזכור עכשיו הם נתונים מתוך הגיידסטאר, אותו גיידסטאר הוא מאגר הנתונים של המגזר השלישי בישראל, מאוד נוח, פתוח לשימוש לכולם, ועבדנו על הנתונים מתוכו. בעצם הסתכלנו על המגזר השלישי בירושלים וראינו שלמרות שכמה מהארגונים החזקים ביותר בארץ יושבים בירושלים, החזקים ביותר גם חזקים כלכלית, כן? למשל, הקרן הלאומית למדע יושבת בירושלים, היא נחשבת מלכר, ההון שלה הוא ענק, התקציב השנתי שלה הוא ענק, אבל היא לא, אם אנחנו מסתכלים על ארגונים כאלה, אנחנו לא מקבלים את התמונה האמיתית של ארגוני מגזר שלישי בירושלים, ולכן בודדנו בעצם הסתכלנו על היקפי התקציב וראינו שארגונים חזקים מאוד עם תקציב שנתי של מעל 50 מיליון, יש מעט, הם 2%, רוב הארגונים בירושלים, כלומר 89% מהארגונים בירושלים, התקציב השנתי שלהם אינו עולה על 10 מיליון ש"ח, ואפילו יותר מזה, 52% מתוכם התקציב שלהם אינו עולה על מיליון ש"ח, אוקיי? כלומר, הארגונים בירושלים הם לא ארגונים חזקים מבחינת התקציב שלהם, ולכן יצאנו לראות גם מה אפשר כדי לעשות כדי לחזק אותם, וזה אני אגיע בסוף. דיברנו על המגוון של אותם ארגונים בתחומי העיסוק, כיאה לירושלים אפשר לראות את הדגשים, כן? חינוך,
כמובן שירותי דת, רווחה, קהילה וחברה. מעניין לראות, דרך אגב, אפרופו חבריי מארגוני סינגור שנמצאים פה, אחוז ארגוני הסינגור, למה אני לא רואה, אני כן רואה את זה, אחוז ארגוני הסינגור מתוך אותם ארגונים בירושלים הוא אחוז אחד. עדיין יחסית, הסתכלנו, אין לי את הגרף הזה פה, אבל הסתכלנו יחסית לארגוני סינגור בערים אחרות, עדיין ירושלים מובילה מספרית, אבל אם אנחנו מסתכלים על התמונה הכללית של ארגונים בירושלים, יש מעט מאוד ארגוני סינגור יחסית לשאר הארגונים. מקבלי שכר, 41% מתוך אותם ארגונים בירושלים לא מעסיקים בעצם, הם בנויים על מתנדבים. יש לזה פוטנציאל מאוד גדול להעסקה, כן? זאת אומרת, תזכרו שכן, הרבה מאוד ירושלמים מועסקים במגזר השלישי, ואנחנו יכולים לראות שהם מועסקים באותם ארגונים מאוד גדולים עם תקציבים גדולים. יש המון ארגונים פה שהם עדיין לא מעסיקים, ויש להם פוטנציאל להיות גורם מעסקה. אני אדלג רגע על המימון, זה פחות חשוב, רק כדי להדגיש שהרבה מהארגונים הירושלמים, ואנחנו גם ראינו את זה בשולחן עגול שעשינו עם ארגונים, לא נתמכים בכסף ממשלתי ועירוני, ואחת הסיבות לזה שזה קורה זה שהם פשוט לא יודעים לעשות את זה. הם לא יודעים איך לגשת לממשלה ולמדינה, זה גם כן אנחנו נגיע לזה תכף בהמלצות שלנו. וכששאלנו את הארגונים, אוקיי, אז מה בעצם החולשות העיקריות שלכם, או מה הבעיות העיקריות שלכם, שאיתם אתם מתמודדים, אז עלו כמה דברים. דבר ראשון, עלה צורך מהותי בחיזוק היכולות המקצועיות, וזה בעיה מוכרת, הרבה פעמים ארגוני מגזר שלישי שנאבקים על משאבים, לא יכולים לגייס אנשים מקצועיים, ולא יכולים להשקיע בפיתוח מקצועי של העובדים שלהם. הבעיה שחוזרת תמיד זה בעיה תקצוב והיעדר של מקורות הכנסה עצמית, וזה בעיה גוברת והולכת בטח עכשיו עם משבר הקורונה, כשאנחנו רואים עוד הצטמצמות גוברת בכסף פילנטרופי, אבל זה עלה גם קודם. קושי בנגישות לעירייה ולממשלה, מה שהזכרתי קודם, פשוט חוסר ידיעה איך לגשת למכרזים, איך לעבוד עם העירייה והממשלה, מי הכתובת שלהם. כפילות ותחרות על אותם משאבים, מעט קרנות, מעט מכרזים, הרבה ארגונים. חוסר התארגנות של קהילת ארגוני המגזר השלישי, מעט שיתופי פעולה, חוסר יכולת ללמוד ביחד נושאים, חוסר בפורומים, ועוד בעיה שמוכרת לנו, המתח התמידי בין הרצון לעצמאות כדי שתהיה יכולת לבקר את גופי הממסד לבין הצורך בכסף, והתלות שנגרמת מתמיכה תקציבית של העירייה והממשלה. רק נתון קטן שאני אתן, עשינו מנהיגות אזרחית, שהוא ארגון הגג של ארגוני החברה האזרחית בישראל, עשה סקר, סדרת סקרים, על ארגוני המגזר השלישי בתקופת הקורונה. אנחנו עשינו פילוח של אותם ארגונים ירושלמים שענו על הסקר, ואני חייבת להגיד בזה אחרי הגל הראשון, 41% מהארגונים הירושלמים שהשיבו לסקר העריכו בסבירות בינונית עד גבוהה שהם לא ישרדו את המשבר, וזה היה אחרי הגל הראשון. מנהיגות אזרחית עושה עכשיו סקר שני, שלישי למעשה, אני מניחה שהמספרים אפילו עולים. ארגוני מגזר שלישי בירושלים, מעצם היותם יחסית עניים, עם מספר מתנדבים גדול, מספר עובדים קטן, וקושי בגיוס הכנסות עצמיות, נמצאים במשבר כרגע. אפילו יותר משאר ארגוני מגזר שלישי בארץ. ולכן יצאנו בסט של המלצות. ההמלצות שלנו מופנות לשני גורמים. הגורם הראשון הוא פילנתרופיה, הגורם השני הוא העירייה. ההמלצות שלנו נוגעות לאותם תחומים שנגעתי בהם, גם באתגרים וגם במה שראינו מהנתונים. דבר ראשון, הצורך בפיתוח יכולות מקצועיות.
המלצנו לעירייה להקים יחידה שתטפל במגזר השלישי ותהווה סוג של one stop shop לשירות מגזר שלישי בירושלים, כולל סוגיות רגולטוריות, בסוגיות של הגשת מכרזים, בסמינרים. דיברנו על הצורך להקים בית עמותות בירושלים. אני לא יודעת מי מכם שמכיר, יש בית עמותות בתל אביב שהוקם בסיוע מגדל ומנוהל היום על ידי מנהיגות אזרחית. הרעיון הוא שיש שם איגום של משאבים וגם יכולת לעבוד ביחד ולשבת ביחד וללמוד אחד מהשני. לשמחתנו יוזמה כזאת הומצה וכרגע נבדקת אפשרות לעשות בית עמותות, להקים בית עמותות כזה בירושלים. המרכיב השלישי שדיברנו עליו זה חיזוק היכולת של ארגונים לפתח הכנסות עצמיות. פה בעניין הזה אנחנו שמחים להגיד שקרן ירושלים נרתמה למהלך והיא עובדת כרגע ביחד עם קרן מהלך, שזה קרן שעובדת לפיתוח יכולות הכנסות עצמיות לארגונים חברתיים כדי לפתח תוכנית תמיכה יהודית לארגונים ירושלמים. סט ההנחיות, ההמלצות השני, מדבר על חיזוק וביסוס הקשרים שבין הארגונים לבין עצמם ובינם לבין העירייה. פה לקחנו את המודל של המנהלים הקהילתיים, מי שיקרא את המחקר כולו הוא זמין כמובן באתר של המכון. אתם תראו שלמנהלים הקהילתיים יכול להיות תפקיד מאוד מאוד משמעותי, גם כבית לארגונים צומחים בתוך השכונות, וגם כדי לתת ליווי ותמיכה לארגונים, ואפילו כמקומות ממש למשרדים לארגונים. פה גם אני שמחה להגיד שישבנו עם החברה למתנסים, עם מחוז ירושלים, והם לחלוטין נרתמו לעניין, ואנחנו עובדים כרגע על תוכנית בתחום הזה מולם. דיברנו על טיפוח של מסגרות מעטפת לחזק את הקשרים שבין הארגונים ולהקים פורום של חשיבה ודיון לחברה האזרחית בירושלים. גם פה אני שמחה להגיד שיש כמה קרנות שהרימו את הכפפה ומאוד מתעניינות, ואני מקווה שנוכל לצאת עם איזשהם חדשות בתחום הזה גם בקרוב. והסט האחרון של ההמלצות נוגעות לנושאים הרגולטוריים. יצאנו ובדקנו במסגרת המחקר מה סוג הרפורמות או ההתאמות הרגולטוריות שעשו ברחבי העולם על מנת לסייע לארגוני מגזר שלישי ברחבי העולם. ויצאנו עם שלוש המלצות. אחת היא הפחתה או פטור בשיעור מס מעסיק, שהוא מס שמעסיק של מגזר שלישי משלם בשיעור 7.5%. אני שמחה להגיד שפה אנחנו מקדמים תיקון להצעת חוק ביחד עם חברת הכנסת תהילה פרידמן, ואנחנו מקווים שיעלה לדיון כשתהיה כנסת, כשתהיה ממשלה, אז אנחנו מקווים שגם זה יקרה. מול העירייה אנחנו עובדים על הסוגיה של מתן פטור מלא מתשלום ארנונה לארגוני חברה אזרחית. לא שמענו לא, גם לא שמענו כן. אנחנו מקווים להמשיך לעבוד על הכיוון הזה גם. וכנה לגבי ההמלצה השלישית שנוגעת על קביעה ברורה לגבי פטור מתשלום מע"מ על ידי מלכ"רים שניגשים למכרזים של הממשלה והעירייה. כל מי שניגש למכרז מכיר את הנושא הזה גם. זהו, אני אסיים פה. תודה, ואני אעביר את השרביט למגיבים שלי. מעולה, תודה רבה רבה שרית, זה היה מרתק, אני שמעתי את זה כבר וזה עדיין היה לי מרתק. אנחנו, אחד, בהמשך למה שאמרת, באמת נשלח לכל מי שנרשם למפגש הזה, נשלח לכם במייל את הקישור למחקר המלא, ואני מעבירה את הבמה מיד לענת מופקדי, מנכלית ארגון אנו עושים שינוי, ארגון תשתית במגזר השלישי, הפועל ליצירת שינוי והשפעה חברתית. קודם לכן ניהלה ענת והקימה את מרכזי התעסוקה של משרד הרווחה בארץ,
היא כיהנה כמנהלת תוכניות בחירה בג'וינט, והיא ממייסדי התנועה הירושלמית והמנכ"לית הראשונה של התנועה. ענת, תודה רבה שהצטרפת אלינו, והבמה כולה שלך. איזה כיף. אז קודם כל, מאוד מאוד שמחה להיות פה, ותודה לשרית ולצוות של מכון ירושלים על מחקר כל כך חשוב ומשמעותי לחברה האזרחית, למגזר השלישי ולירושלים בכלל. אני אספר לכם קצת משהו שאנחנו עשינו, באנו עושים שינוי לפני איזה סדר גודל של 3 או 4 שנים. זיהינו את המהלך הזה שקיים בירושלים של הרבה מאוד יוזמות חברתיות שצומחות פה. אתם יודעים, דיברתם כרגע, שרית, עשית ככה איזושהי הבחנה מאוד ברורה בין ארגוני מגזר שלישי לחברה אזרחית. אני תמיד אומרת, זה ההבדלים בין הארגונים שיש להם עמותה, יש להם אתר, לכאלה שיש להם דף פייסבוק. אז כדי לגלות את הארגונים שיש להם עמותה ויש להם אתר, זה מאוד פשוט, יש את גיידסטארט. אבל כשאתה רוצה לגלות מי מהיוזמות החברתיות וארגוני חברה אזרחית, זה נורא נורא קשה. אז אנחנו בארגון אנו, הבנו שבירושלים יש פה איזשהו מקבץ מאוד גדול של ארגונים, ופשוט התחלנו למפות אותם. וככה נוצרה מפת היוזמות הירושלמית, שבאמת מפינו דווקא את ארגוני חברה אזרחית, ולא את ארגוני מגזר שלישי, כמו שהמחקר מדבר עליו. וגילינו הרבה מאוד דברים מעניינים. באמת ראינו גם את הכמות, גם את המגוון, והסיבה שעשינו את זה, ואנחנו מדברים על סדר גודל של לפני 3 שנים, כי באמת ראינו גם כן הרבה מאוד כפילויות, ראינו גם הרבה צורך של הארגונים ללמידה וליצירת שיתוף פעולה, אבל לא היה להם שום דאטאבייס שבו הם יכלו למצוא איזה עוד ארגון מתעסק בחינוך כמוהם, או איזה עוד ארגון מתעסק בצ'ופצ'יק של הקומקום ברווחה שהם מתעסקים. ורצינו להתחיל לייצר פה איזשהו אקוסיסטם שיוביל לשיתופי פעולה. אז זאת הייתה מפת היוזמות הירושלמית, מאז זה התגלגל, זה הפך לצפוני ומפה ארצית, וכבר נכנסו ארגוני גם מגזר שלישי. ואני מסתכלת היום על המחקר שבאמת דיברת עליו שרית, אני חושבת שנעשה פה מעשה מאוד מאוד משמעותי של לשים זומים על מגזר שלישי שקיים פה בעיר, והוא הרבה פעמים נעלם, לא רואים אותו. ואני חושבת שזה ששמים עליו את הספוט, אז אנחנו בהחלט יכולים לייצר מהמהלך הזה הרבה מאוד דברים. תהליכים כאלה גם ראינו בעבר בירושלים בנושא של משפחות צעירות. פעם דיברו הרבה עיר אקדמיה, עיר אקדמיה, עיר אקדמיה, וסטודנטים. אבל כל הזמן אמרנו, זה עיר גם שחיים בה, יש פה משפחות, יש פה צרכים בעיר הזאת, העירייה לא דיברה אפילו בשפה הזאת. אז התחלנו לדבר, מה המשמעות של לחיות בעיר הזו, זה ללכת לגנים, וזה ללכת לפארקים, ומה הצרכים, ופתאום יצרנו, בזה שזיהינו את הקבוצה הזאת, ושמנו את הספוט עליה, התחלנו להבין מה הצרכים של משפחות צעירות, מה חסר לה, איך אנחנו יכולים באמת לקחת את ההון האנושי הזה של משפחות צעירות, למען טובת העיר. ואותו תהליך, אני מסתכלת מה שעשיתם כרגע במחקר, זה אותו דבר, שמתם את הספוט על איזושהי קהילה של מגזר שלישי, שהרבה פעמים אנחנו נפגוש אותה דרך אגב בבתי קפה, או נפגוש אותה בכל מיני משרדים כאלה ואחרים, אבל אנחנו לא רואים אותם כחברה ומנגנון שבאמת מצליח להשפיע בצורה מערכתית ובאקוסיסטם שנבנה פה. ובאמת, הכוח של המגזר השלישי פה בירושלים הוא מאוד מאוד משמעותי, הוא אחד ממנועי הפעילות והצמיחה שמאוד מאוד ייחודים לירושלים. נגיד משפט של ליאור שילת, לא אוהב שאני אומרת אותו אולי, שהרבה דברים מתחילים פה בירושלים, יש פה משהו שמתחולל פה, אבל אני חושבת שהחלק מזה זה גם סיפור של מגזר שלישי שפעיל פה, וזה חלק מהאקוסיסטם של עיר ממשל. ומתוך הדבר הזה, לבוא ולהגדיר אותה, ולזהות את הצרכים, ולתת את המענה המקצועי, בעיניי זה יכול להביא לקפיצת מדרגה, לא רק לארגונים עצמם, שבאמת זה נידון פה הרבה, אלא לעיר ירושלים עצמה. כשאנחנו מזהים את ההון האנושי הזה, אנחנו גם נדע, ההון האנושי הזה גם ידע להחזיר לעיר. זה כבר לא יהיה רק עוד עמותות וארגונים שפועלים כלפי חוץ, אלא נראה אותם גם פועלים כלפי פנים, כלפי העיר שלה. דיברתם על המנהלים הקהילתיים, זו דוגמה מעולה. ברגע שיותר ויותר ארגונים ישבו במנהלים הקהילתיים, יזהו את הצרכים בשכונות, אין ספק שנתחיל לראות חיבורים שלא ראינו את זה בעבר. ובעיניי זה ממש סוג של win-win situation בתוך תהליך שכזה.
הנושא הזה של הקמת בית העמותות, בעיניי הוא נושא מאוד משמעותי. הזכרתי את בתי הקפה, כי המשרד שלי בתל אביב, ואני גרה בירושלים, אז הרבה פעמים תמצאו אותי בבתי הקפה שאני עובדת בירושלים, אבל אם היה אקוסיסטם שבאמת עובדים ביחד, ובאמת בדי דומה לבית העמותות בתל אביב, אז נוכל לייצר פה תהליכים יותר משמעותיים פה בעיר לטובת העיר עצמה. יש, אני יודעת, הרבה מאוד יוזמות כאלה, יש את ה-WeWork או כל מיני כאלה, אבל אלא להוביל פה מהלך של באמת בית עמותות שמוגדר למגזר השלישי, ונותן מענה לצרכים של המגזר השלישי, זה משמעותי מאוד. דבר אחרון, אני אתייחס לנושא הפילנטרופיה. כמו שאתם יודעים, נושא הפילנטרופיה הוא אתגר גדול לכל ארגוני המגזר השלישי בכלל בארץ, ובשנים האחרונות, אני לא יודעת, אני מהצד שלי ראיתי שהייתה מגמה של פילנטרופיה שהשקיעה את הכספים שלה בירושלים, שלאט לאט הלכה ועזבה. ואותי זו מגמה שמאוד מדהיגה. וכדי באמת לתת את התנופה הזו לעיר, אני אשמח לראות איך אנחנו מחזירים את הפילנטרופיה לעיר, כדי לבוא ולתמוך בתוך תהליכים כאלה. אין ספק שעיריית ירושלים היא שחקן מאוד מאוד מרכזי, בתוך התהליך הזה, גם של יצירת עיר ממשל, אבל גם במקום של לתכלל את זה, של את הפעילות הזאת. וכל התהליכים שציינתם גם אל מול עיריית ירושלים, בנושא הטבות המס וההנחות בארנונה וכולי, בהחלט יכולות גם מצד אחד להטיב עם הארגונים, ומצד שני לקבע את הארגונים בתוך ירושלים עצמה. זהו, אני אשמח לשמוע שאלות ולהתייחס. תודה רבה, ענת. אני בטוחה שגם שרית וגם ליאור ישמחו להגיב לך, ויש להם בטח, ובקהל יש בטח גם עוד שאלות, אבל אנחנו נעבור קודם לאלדד, כדי לכבד את מסגרת הזמן שלנו, ואחר כך נפתח באמת לדיון עם כולם. אז אלדד וייל, מנכ"ל מרכז הצעירים, מרכז הידע והפעילות לצעירים בירושלים, במסגרתו פועלים לפיתוח ומימוש פוטנציאל כלל הצעירים בעיר. הבטחה גדולה. אלדד, ספר לנו מה חשבת על המחקר ועל הדברים ששמענו פה היום. אוקיי, תודה אפרת, ותודה גם לשרית על המחקר, וליאור, וחלי בכל הצוות. כיף גם לראות פה הרבה חברים, כיף במיוחד לראות גם את אירוע שלי פה. אז זהו, אני חושב שהמחקר הוא מאוד מאוד חשוב, כי זה פעם ראשונה שמתייחסים למגזר הזה כסקטור משמעותי, שיש לנו גם התייחסות כלכלית, ויכול לעבוד כעוגן כלכלי, לעיר. בשנים האחרונות, גם בסביבה שאני מסתובב בה, של צעירים ועירייה, אני מרגיש בעשור האחרון ניסו לייבא לירושלים כל מיני רעיונות ומותגים ותפיסות שלא בהכרח מדברות על היתרונות היחסים שנמצאים בעיר. זה יכול להיות שהתיירות הביאו הרבה תיירות מחו"ל, והתעלמו מתיירות שבאה לאלף הרצאות של מדעי היהדות, בקונגרס הבינלאומי למדעי היהדות, מישהו מתייחס לזה, וזה קורה בירושלים כל שנה. והנה, יש לנו הבנה מאוד ברורה, שהמגזר השלישי הוא לא nice to have, אלא הוא must to have, הוא חלק אינטגרלי מהעיר הזה, הוא חלק קריטי. בסביבו, יש לנו שלב את זה כמחקר, מה ששרית והצוות בעצם יצאו, הביאו לנו גם את ההבנה שכמה עובדים נמצאים סביב הדבר הזה. הרבה פעמים אני שלחתי, גדלתי באזורים של קטמון ובקה וקטמוניה, כשאתה הולך ככה מאזור, נניח, רחוב רחל אימנו ועד לבלפור, כן, רחוב מי שמכיר, אז אתה עובר בדרך דרך עשרות, ממש עשרות מכוני מחקר. כולם בגדול עושים את אותו דבר, עוסקים בישראליות וביהדות, אבל מוכן ירושלים גם נמצא שם, אבל אף אחד לא תייחס לזה בתור איזה עושר אדיר, של ידע ושל חוקרים צעירים ודוקטורנטים ורפרנטים שנמצאים שם. אלה יתרונות יחסיים. והנה יש לנו סוף סוף מחקר שמתייחס לחברה האזרחית כסקטור משמעותי, שסביבו יש בני זוג וילדים וארגונים ומקומות תעסוקה. אני חושב אבל שבעקבות המחקר צריך לקחת את זה עוד שלב, ולהתחיל להתייחס לחברה האזרחית ולמגזר השלישי כפרופסיה. אנחנו מכירים בתי ספר לכל מיני מקצועות. אין בית ספר למקצוע הזה שנקרא חברה אזרחית. אני למדתי תואר ראשון חינוך, תואר שני מחשבת ישראל, אין לי מושג איך זה קשור למה שאני עושה היום, אבל כמון יש די הרבה, אני רואה את אורלי וקסון, אני רואה פה את ערן, כאילו, זה הסביבה שאנחנו
נמצאים בה. ואיך קוראים להתמחות הזאת? איך קוראים לדבר הזה שפעם הייתי מחנך בבית ספר, ופעם אחת הייתי מדריך במכינה קטן צבאית, וניהלתי תנועת נוער, ואחרי זה עבדתי בעירייה, ועכשיו אני בזה איזשהו ארגון שהוא עירוני, אבל בתווך, יש המון המון כמוני וכמוכן שנמצאים כאן איתנו היום. ואני חושב שהגיע הזמן לבנות בית הספר לחברה האזרחית, המציון תצא תורה צריכה לצאת מכאן, ואני חושב שבמחקר לא נגע בזה אולי מספיק, בפרופסיה הזאת, בבית ספר הזה לחברה האזרחית, יש לו המון השלכות, יכול להתייחס ממש להקים אקדמיה לחברה האזרחית. זה יכול להיות מקום שהוא מכל הארץ ומהעולם יבוא ללמוד איך מייצרים את הממשק הזה של חברה אזרחית בתוך העיר. ונבין את זה, גם נבין את הפוטנציאל הכלכלי של כמות התעסוקה שנמצאות בעיר. כמות הארגונים, כמו שהתיארת יפה בשקף עם האינפוגרפיקה, אהבתי את השקף החדש הזה שהתווסף, מספר יפה מה הפוטנציאל שיש לירושלים, ומה הפוטנציאל האדיר שיש לחברה האזרחית לעשות כאן, מבחינת כמשאב כלכלי. אם נתחיל להתייחס לזה לא כ-nice to have, אלא כ-must to have, ולהבין שזו פרופסיה שצריך להשתלם בה, יהיה בתי ספר, יהיה פה מעסיקים, תנאי העסקה, יהיה פה תו תקן לתפקידים האלה, יש פה משהו שיכול להביא בשורה אדירה, אדירה לעיר, ואני חושב שלמדינה כולה, בירושלים יש את הפוטנציאל לעשות את זה. זו הנקודה הראשונה. הנקודה השנייה שאני רוצה להתייחס אליה, היא באמת גם קשורה גם לנושא הכלכלי. אנחנו מבינים שירושלים יכולה להיות לא רק חב כזה שמלא אקטיביסטים ואנשים נחמדים, אלא זאת ממש התמחות, זאת דרך חיים שאנשים עובדים, עובדים דרך הדבר הזה, הם פעם במגזר ציבורי, פעם החינוכי ופעם החברתי, יש את התנועה הזאת בתוך העיר הזאת. אני חושב שאנחנו גם נבין שהסיפור לא רק להקים חב כזה או אחר. אני רק אומרת לעניין ההבים, כי זה קצת, יש לא מעט הבים שקיימים בעיר, רובם ככולם ריקים, כולל הב שאני מחזיק אצלי, די ריק. ונכון שקורונה ועכשיו אז קשה קצת למדון. אני חושב שההבים צריכים להיות מחווי התעסוקה, צריכים להפוך להיות איזשהו שירות שכונתי על יד הבית, לרדת עם מנהלי הבית והפיג'אמה, זה מה שזה צריך להפך, ופחות כהבים כאיזשהו, כאילו זה הסיפור. אבל אם ניקח בית עמותות, ובית עמותות אפשר להסתכל עליו פעם אחת כמו שיש בתל אביב, זה נחמד, זה מקום לאיזה 8 ארגונים, המקום לא נראה משהו, אבל אנחנו מבינים שהבית העמותות האמיתי הוא לא הדוגמה של מגדל בתל אביב, או מה שאנחנו רוצים אולי אולי לעשות בעוד מקומות פה בעיר, ואפילו לא מה שלאור נניר יש כאן בקואליציה בסובלנות, או רשות הרבים בקריית יובל. אלא אנחנו מדברים, ההב האמיתי של חברה האזרחית נמצא בלוד, בכניסה ללוד, באזור תעשייה של לוד, שם נמצא בית העמותות הגדול, נמצאים שם לומה ומעוז, והחברה למתנסים, ועוד ועוד ועוד. כי הסכים ראש העיר דאז להבין שהדבר הזה הוא משאב כלכלי אדיר, אגודה להתנדבות וכו' וכו'. ולכן הוא הבין שזה משאב אדיר, שאפשר, פשוט הציע באיזשהו דרך, הנחות, ארנונה וכו' וכו', והארגונים האלה עברו בהמוניהם ללוד. זה פספוס, זה כבר לא ארגון של 4 או 5 אנשים כזה של איזו יוזמה קטנה כזאת שאנחנו כולנו מאוד מאוד גאים בה. מדברים גם על עשרות, מאות עובדים שעזבו את ירושלים בשנים האלה, זה הצורך האמיתי. זה אפילו פחות עניין פיזי, כמו הצורך של ירושלים עומד לייצר מסלול שמטפל בעמותות, שיודע להתייחס אליהם כמעסיק, כמעסיק גדול ומשמעותי בתוך העיר. נקודה שנייה באמת, אני ממשיך את זה, כי הנקודה הזאת מדברת, אני הייתה פה המלצה לעירייה להקים איזשהו אגף לחברה אזרחית, ואני חושב שזה מאוד מתבקש, אצלנו במרכז צעירים פועל תחום אקטיביזם חברתי לצעירים, מתפתח ומאוד מוצלח, אבל הוא כאמור נוגע רק בצעירים, ואני חושב שבהחלט יש צורך לייצר כתובת עירונית, ובעיקר ברוח הדברים האלה, להבין איך אפשר את המגזר הזה, את הסקטור הזה, לפנות אליו. אם יש לקבלנים את מנהל תכנון או את אגף רישוי ופיקוח, יש בעירייה אגף קידום עסקים. תארו לכם שהיה אגף קידום ארגונים, אגף שהתפקיד שלו לפנק את הארגונים, לעשות להם חוצה רישוי, מסלול ירוק ליזמים ולפתח אותם. ושוב, לא רק לארגונים הקטנים שאנחנו כולנו מאוד גאים בהם, לארגונים הגדולים שהם המעסיקים הגדולים בעיר. זה בהחלט, בהחלט מתבקש, אני אשמח שגם תראו בי כשחקן שיכול לנסות ולסייע להניע מהלך כזה. קיבלתי פה הערה בצ'אט, שומעים אותי מספיק או שלא? כן, תנו, אוקיי, נכנס אותנו ככה, בואו.
והנקודה האחרונה, אני חושב שקשורה לנושא של התארגנות והתאגדות וקואליציות, התאגדויות, הדבר הזה הוא נורא, נורא, נורא קריטי. והמחקר נכתב ערב הקורונה, יש איזושהי התייחסות קטנה לקורונה, אבל באמת אי אפשר שלא לדבר על המשבר שאנחנו נמצאים בו, ואיך זה משפיע על החברה האזרחית בירושלים, השפעה ממש קרדינלית. מה שיקרה בניתוח שלי, זה שהארגונים הקטנים פשוט יגססו, ימותו, יעלמו. ומי שיצליח ומי שישאר, בהנחה שהקורונה תמשיך, זה החזקים. ומה שאנחנו צריכים לעשות כעירייה, כחברה אזרחית, כארגוני גג, זה לייצר את ההתאגדויות האלה ולעודד אותם כמה שיותר. לייצר קואליציות, לייצר איגודים, אפשר גם לדבר על מיזוגים, רשות הרבים דיברו על זה לאחרונה, זה צעד שהוא קצת יותר כבד, אבל הוא צעד נכון, לצורך בכמה שיותר ציפוף של השורות, כי אנחנו בתקופה של כמו הקורונה, אנחנו לא נהיה ביחד כולנו לטובת הדבר הזה, אנחנו פשוט נלך, והולך להיות פה משבר שהוא מאוד מאוד עצום. אנחנו עשינו לפני כחודש וחצי כנס של ארגוני חברה אזרחית צעירה. במובנים רבים הכנס הוא גם המשך של, של המחקר ושל הכנס הקודם שהמכון עשה, ודיברנו בעיקר על הפרקטיקה, איך להפוך את הדברים, מה ההמלצות שאנחנו מציעים לארגוני החברה האזרחית, הגיעו 140 ארגונים מירושלים ומכל הארץ, והתובנה, ככה שאלתי גם את נועה שצאנו מובילת תחום של אקטיביזם, התובנה המשמעותית היא שהארגונים מתקשים מאוד לשתף אולי אחד עם השני, ושוב, אנחנו לא אומרים לעשות איזשהו פרויקט ביחד כדי לקבל כסף מהעירייה. אנחנו מדברים על ממש לצמצם שורות, להתאגד, לחבור, הדבר הזה הוא צורך קריטי והוא הפך להיות, זו המלצה, אחת ההמלצות של שרית דיברה לי, אבל הפך להיות צורך קיומי בעידן הקורונה. זה יכול להיות בהיבט של בית עמותות, שבאמת משתמשים באותו חדרים ביחד, ומשתמשים באותה שירותי דפוס, זה יכול להיות בלקחת נושא כמו ארגוני הקיימות שהקימו קואליציה, וזה יכול להיות גם ארגונים קטנים שצריכים פשוט להתאגד ולהתנהל ביחד, אני חושב שזה באמת צר השעה. נקודה אחרונה, שכל תכנתי לדבר עליה, אבל ענת דיברה עליה, ואני חושב שהיא נכונה מאוד, זה הנושא של המנהלים הקהילתיים. אני בעצמי, חושב שאני מנכ"ל מרכז צעירים, אני גם בכובע אחר, גם מנהל של מנהל קהילתי מורשה, מוסר והסביבה. המנהלים הקהילתיים, שאין ספק שהם 30 מנהלים קהילתיים, למי שלא יודע, ברחבי ירושלים, חרדים, ערבים, חילונים, דתי, כל מה שצריך, בעצם עיריות קטנות שיש בתוכן בין 15-50 אלף תושבים, המנהלים הקהילתיים צריכים בעצמם להפך להיות מגשרים או מתווכים עבור ארגוני החברה האזרחית המקומית, שכונתית, אל מול העירייה. הם יכולים להיות ארגוני מעוות, מין ארגוני גג או ישות משפטית שמסייע בתוך הדבר הזה, ואני לא בטוח שמנהלים קהילתיים הבינו את החשיבות של זה, שמה העזרה שלהם עבור אותו ארגון מקומי של 10-15 חבר'ה, או איזשהו פורום משפחות צעירות שכאן, ומה התפקיד שלהם אל מול עיריית ירושלים, שבסוף זאת עירייה גדולה, ודבר זו די מפלצת מפחידה, יש שם מנהלים קהילתיים חשיבות מאוד מאוד גדולה פה. זו, אני באמת מודה על ההזדמנות, אני חושב שהמחקר הוא באמת נעיר עיניים, וגורם לכולם באמת לחשוב יותר, ולהעמיק יותר, להתייחס לנושא הזה כפרופסיה, לייצר כתובת ברורה יותר לארגונים, להתאגד ולצלוח את התקופה הלא פשוטה הזאת יחד. תודה, אני א', לא יכלתי לבקש מגיבים יותר טובים משניכם, ממש השלמתם. אני רוצה להתייחס בקצרה ממש כדי שנוכל לתת לאחרים גם לדבר, על שתי נקודות עיקריות אולי שהתייחסתם אליהם. אחד זה נקודה של המנהלים הקהילתיים, ואחד מהדברים שעלו מהדיונים שלנו עם הארגונים, זה הנקודה גם, ואני חושבת שענת ציינה את זה, של הארגונים שאומרים למנהלים, חברים, אנחנו לא רק צריכים אתכם, אתם גם צריכים אותנו. זאת אומרת, אם ייתנו לנו לשבת בשכונות, אנחנו גם נתחיל לעבוד שכונתית, ויש לזה לא מעט דוגמאות כבר בירושלים, רואים את זה בקריית יובל יפה מאוד,
באמת יש ארגונים שמתיישבים בתוך מנהלים קהילתיים ומתחילים לעבוד עם הקהילה המקומית ולפתח פרויקטים שמיועדים לפתור בעיות ספציפיות עם הידע שלהם יש ברמה הארצית הרבה פעמים. אז עוד נקודה חשובה, ואני מסכימה איתך, עם שניכם בעצם, שהחיבור עם המנהלים הקהילתיים הוא חשוב מעין כמו. דבר שני זה לגבי ההתייחסות של העירייה, אני חושבת שאחת המטרות העיקריות שלנו במחקר הזה היה להסב את תשומת ליבה של העירייה לחשיבות הגדולה של המגזר השלישי והחברה האזרחית, וזה אולי די נורא להגיד את זה, אבל משבר הקורונה עזר בנקודה הזאת, מפני שהייתה התארגנות מאוד מאוד רצינית של ארגוני המגזר השלישי בגל הראשון לסייע לעירייה, ולמעשה העירייה במידה רבה השתמשה בתשתיות של החברה האזרחית ושל המנהלים הקהילתיים כדי להגיע לתושבים, ואני חושבת שזה עזר כדי להבהיר את הכוח העצום ואת הידע העצום שיש היום בארגוני מגזר שלישי. מכאן ועד להבין שזאת אוכלוסייה או זה מגזר שצריך להתחיל לעבוד איתו באופן מקצועי ומסודר, אני חושבת שהמרחק עוד גדול, אבל זה בהחלט הכיוון. שכחתי לציין בעקבות השולחן העגול שעשינו, אחת מהאפשרויות שעלתה גם, זה להתחיל לבנות באמת שולחנות עגולים של שותפות בין מגזרית ברמה העירונית, על פי המודל הממשלתי. אז גם את זה אנחנו מקדמים היום מול העירייה. זהו, ועכשיו אני באמת רוצה לתת לקהל לשאול ולדבר. אורלי, ביקשת נורא יפה, אז תהיי ראשונת השואלות. פתחי מיקרופון ותשאלי. שומעים? רציתי גם לשאול את ענת, בעצם את כל הדוברים, בנוגע לשאלה בין ההבדל, אני חושבת שההבדל בין חברה אזרחית לארגוני מגזר או עמותות מגזר שלישי, הוא לא מספיק ברור, מחודד, גם במחקר אגב, סליחה, וגם כאן בשיח, כי ארגוני מגזר שלישי מאוד ברורים שנותנים שירותים, או מחקר, או נותנים מענה לבעיות חברתיות שנוצרות, זאת אומרת, יש להם איזו תוכנית מוגדרת, לזה אני קוראת מגזר שלישי, וזה קלאסי, מה שנקרא. ואז יש, במיוחד בירושלים, את הנושא של חברה אזרחית בירושלים, שענת, אם נגיד מכניסים את העירייה לתוך הסיפור הזה, לדוגמה, בית עמותות שהעירייה מממנת, או כל מיני תוכניות שהעירייה מממנת, אז יש פגיעה לדעתי בחברה אזרחית, או בהתארגנויות של חברה אזרחית, ואני חושבת שאנחנו חווים את זה כתושבים ירושלמים בשנים האחרונות, בגלל שהיה חיבוק עירוני לארגוני חברה אזרחית, וכשהתפקיד שלהם הוא דווקא לפעול, אני לא רוצה להגיד נגד, אבל כהתארגנות אזרחית אקטיבית, אולי אופוזיציונית, שם יש בעיה, ואז אנחנו רואים פגיעה בחברה אזרחית, וכמעט שאין חברה אזרחית בירושלים היום, שוב, חברה אזרחית קלאסית, של התארגנויות אזרחים, שלא מטעם. אז שוב, אני רוצה גם את שרית גם לשאול מבחינת המחקר, בהבדל בין חברה אזרחית למגזר שלישי קלאסי של מתן שירותים, תוכניות ומענה לסוגיות חברתיות, לבין חברה אזרחית, וגם לדוברים, אני חושבת שיש כאן איזשהו שוב, קשר שהוא לא מספיק ברור. אני אענה מבחינה מתודולוגית, אבל אני אתן לענת, אני חושבת שהיא בטח רוצה להגיב על זה גם. אני אגיד כזה דבר, מבחינתי, אוקיי, האישית, אני לא חושבת שההבחנה הזאת היא כל כך חשובה, היא הייתה חשובה לנו גם מבחינה מחקרית, אוקיי? כי בואי נגיד את זה ככה, חבל, יש לי הרצאה אחרת יותר רחבה שאני עושה, שבה אני שואלת מה כלול בתוך מה? האם החברה האזרחית כוללת את המגזר השלישי או המגזר השלישי כולל את החברה האזרחית? בגדול, חברה אזרחית היא כל התארגנות שנמצאת בין הפרט, אפילו לא נגיד המשפחה, כן? הרבה פעמים מגדירים את זה בין המשפחה למדינה, אז לא, בין הפרט למדינה,
והיא כוללת את כל אותם התארגנויות גרס רוט, תסתכלי, את נעלמת לי פתאום, הנה, תסתכלי על, לא יודעת מה, גינה קהילתית, או התארגנות שכונתית כדי להקים בית קפה, או לא יודעת מה, כל דבר אחר שתראי, שתרצי, זו חברה אזרחית, היא חשובה לעיר יותר מכל דבר אחר, לטעמי, אוקיי? העניין הוא שמבחינה מחקרית, על מנת לנסות להבין מה קורה בעיר הזאת, וכמו שענת אמרה, נעשו ניסיונות, ואני מציעה לך להסתכל גם על המחקר הקודם, נעשו ניסיונות לא מעטים לעשות מיפוי של חברה אזרחית, זה לא פשוט, כי הם בצדק לא רשומים בשום מקום, כן? זה טבען של ההתארגנויות האלה, ולכן קשה ללמוד אותן, אוקיי? מבחינה מחקרית, עשינו את זה במחקר הקודם, גם עשינו את אותה חלוקה באמת שענת דיברה עליה, לאיזה נושאים, ואז למשל אפשר לראות שירושלים מאוד מאוד חזקה בהתארגנויות של, נקרא לזה, בין מגזריות ופלורליזם. אלה הדברים שצומחים בירושלים, ולא בכדי, כן? זה טבעה של ירושלים, היא מפגישה מגוון של אוכלוסיות, והחברה האזרחית מנסה להתמודד עם המפגשים האלה וליצור מרחב ציבורי טוב יותר, מגוון יותר, עשיר יותר, נעים יותר, בסדר? אני לא פוסלת בכלל את החשיבות, ההפך. ואני חושבת שגם כשליאור למשל מדבר על מגזר שלישי בחברה האזרחית, הוא מדבר בדיוק על ההתעוררות הזאת שיש בירושלים, שהיא התעוררות של חברה אזרחית, כן? בסופו של דבר, יש ארגונים שמגיעים לרמת בשלות מסוימת, שבה הם נרשמים גם ונכנסים למאגרים שפשוט אפשר לעשות עליהם פילוחים. זה כל העניין, מבחינתי. כשאנחנו מדברים על חיזוק אל מול העירייה, אנחנו מדברים איתם בהחלט גם על חברה אזרחית, ופה אני אסיף את הדבר האחרון שגם ציינתי בתוך ההרצאה שלי, את דיברת על זה גם, את ציינת את זה בעדינות, אבל יש סכנה גם בחיבוק דוב הזה, כן? זאת אומרת, בארגונים מתחבטים בשאלה הזאת, האם הם רוצים את חיבוק העירייה או לא, ופעילים ואנשים שהקימו לא ארגון אחד ולא שני ארגונים, אמרו לנו ברעיונות בפירוש, אני לא רוצה את ההתערבות של העירייה בעשייה שלי, כי אני רוצה להיות חופשי לבקר אותה. ואחרים שאמרו, כן, אבל ברגע שהעירייה תומכת בך, יש לעשייה שלך גם מינוף מאוד גדול. זה לא משהו שאנחנו נפתור, אוקיי? זה חלק מהמהות של המגזר השלישי והחברה האזרחית. אני לא חושבת שזה... כל ארגון פותר את זה לעצמו אחרת. זהו. אני מאוד מאוד מסכימה עם מה ששרית אמרה. אני רק יוסיף, ואני אקח אותך, אורלי, לרמה הארצית ולארגון שאני מנהלת. וזו שאלה שהרבה פעמים אני שואלת את עצמי, אם אני רוצה לקבל מימון ממדינת ישראל, כי ברגע שאני מקבלת מימון ממדינת ישראל, זה באמת מחייב אותי לכל מיני סט של דברים, ולפעמים גם נקראתי לחקירות מטעם משרד המשפטים, וגם זה קרה, וכל מיני כאלה, ואז אמרתי, לא, אני לא רוצה לקבל, אני ארגון שאני מנהלת, שהוא ארגון סינגור, אוקיי? זה לא נכון שאני אקבל כסף מהמדינה. וזו החלטה, זו החלטה ארגונית שאני מקבלת. לפעמים, חלק מחבריי, הבורד שלי, חלקם אומרים, למה את מקבלת על עצמך את הכלל הזה? להפך, זה כסף ציבורי שכולם יכולים באמת לקבל אותו. למה שאנחנו בתור ארגון מגזר שלישי לא נקבל אותו? אני חושבת ברמה האישית שהכסף הזה בסופו של דבר יקבול אותי, ואני לא יוכל לעשות את המטרות שלשמם הקמתי את הארגון. ולכן בתוך השאלה הזאת, כמו ששרית אמרה, זו שאלה שהרבה מאוד ארגונים מתחבטים, לא רק ברמה המקומית, גם ברמה הארצית, והתשובה היא הרבה פעמים איזה סוג של ארגון ומה המטרות. אני כן חושבת שהרבה פעמים הצלחות של דברים שהעירייה מאמצת את זה, וראינו את זה גם כן פעילות אקטיביסטית שעשינו פה בירושלים, ואחרי, עברו 3-4 שנים, ועיריית ירושלים נמצאת את זה, קחי את הסיפור של פתיחת הפעילויות בשבת. זה פעילות שהתחילה מהתארגנות אקטיביסטית של ארגונים חברתיים. לא נעשתה דרך העירייה, בחיים העירייה לא הייתה משלמת לזה כסף, אבל אחרי שבעצם הראינו שזה אפשרי, עשינו את זה בשטח, העירייה המצאה את זה, וזו הצלחה. אז זו שאלה שצריך כל הזמן לראות איפה אנחנו שמים את עצמנו.
תודה, ענת. אורלי, אני ממש מקווה שזה ענה על השאלה שלך. שמואל ירושלמי, ביקשת את זכות הדיבור, הזכות שלך. כן, כן, אני פה. כן, אז פשוט רציתי בקצרה להתייחס לעמדתי הכללית בנוגע למגזר השלישי בכללותו, ואני רוצה לומר שלפי דעתי זה לא נכון שהמדינה וגם רשויות מקומיות מעבירות באופן כמעט מוחלט את השירותים הציבוריים לניהול של ארגוני המגזר השלישי, כמו עמותות וכל מיני ארגונים מהסוג הזה, כי לדעתי האחריות הראשית למתן שירותים ציבוריים חייבת להיות מוטלת על המדינה. המדינה צריכה לתת את רוב השירותים, והעמותות, ואני אמרתי את זה כבר ביותר מכנס או שולחן עגול אחד בנושאים מתאימים, והעמותות צריכות להיות סך הכל כלי עזר שמסייע למדינה לנהל את המערכות שלה, אבל המגזר השלישי לא יכול להיות איזה מין תחליף לאחריות של המדינה למתן שירותים חברתיים. זה מה שרציתי לומר. תודה. תודה, שמואל. אני לא מתווכחת איתך בכלל, אבל אני רוצה להגיד שהתופעה הזאת שאנחנו מדברים עליה היא תופעה עולמית. ב-2003, מרכז מחקר למגזר שלישי באוניברסיטת ג'ון הופקינס עשה מחקר וגילה שהייתה צמיחה אדירה במספר ארגוני מגזר שלישי בכל העולם בשנות ה-70 וה-80, והסיבה לזה הייתה שמדינות רבות בעצם נסוגו ממתן שירות ישיר של שירותים חברתיים והעברה שלהם להפעלה של ארגוני מגזר שלישי, מה שהביא לצמיחה מספרית מאוד מאוד גדולה. אז אני חייבת להגיד שהתופעה הזאת היא באמת כלל עולמית במגזר, לא כלל עולמית, נקרא לזה בעולם המערבי, אוקיי? אבל כן, אני לא יכולה להתווכח עם הנקודה הזאת. תודה. אם יש לעוד מישהו שאלה שבוערת בו, זה הזמן לפתוח את המיקרופון ולשאול. אני אספור עד 5 ואז אני אגיד תודה. תמהרו לפתוח את המיקרופון ותשאלו את שאלותיכם עכשיו. אם אין פה, זה, יש לי עוד איזה הרע, אבל זה... הבמה שלך, אלדד. שים לב שגם אמא שלך וגם אשתך פה. אני לא רציתי להביך אותו ככה, אני ראיתי אותם כבר מזמן. אשתי זה כנראה כל דבר של המכון, ישרת תומכת וקופצת. לא, אני חושב שהמדיום של הזום הוא מדיום של ביישנים קצת, קשה לייצר איתו שיח. אז כן, אני בכל זאת מתפרץ פה, אבל אז רק הערה לגבי מה שקצת התפתח מהשאלה של אורלי, על הממשק בין, הרחבנו קצת את אורלי, אבל זה על הממשק בין העירייה לבין המגזר השלישי. אני חושב שהיה פה תהליך, אני תפקיד קודם שלי הייתי יועץ של ניר ברקת. אני מאוד מאוד מכבד ומעריך את האיש, אבל אני חושב שבהרבה מובנים הוא עשה נזק לחברה האזרחית, במובן הזה שהוא חיבק אותה. חיבק אותה ואימץ אותה אולי יותר מדי, אולי סוג של חיבוק בו. ויש פה איזשהו תהליך שקרה עשור, נגיד מ-2008 עד 2018, פחות או יותר, שהחברה האזרחית הייתה באיזשהו רנסנס. היא במשך עשור לפני כן לחמה נגד החרדים והדימוי של ירושלים כעיר מתחרדת ועיר של פיגועים ועיר כלכלית, בעייתית מבחינה כלכלית ועיר ענייה. ומתוך המאבק צמחו המון המון ארגונים, בעיקר ארגוני צעירים, התעוררות והתנועה הירושלמית של ענת, וגם אצלנו צעירים במרכז, מרכז הצעירים ועוד ועוד, ולא חסיד רוח חדשה כמובן, צמחו מתוך הסיטואציה הזאת. והכתירו בעצם את מי שתמך בהם מבחוץ, שזה היה ניר ברקה, ונוצר כאן איזשהו רנסנס, איזה תור הזהב של החברה האזרחית בירושלים, והרבה מובנים,
כי קיבלו מעמד בתוך העירייה, ונציגי החברה האזרחית של המובילים האלה פתאום נטמעו בתפקידים בעירייה, והפילנתרופיה ראתה כי טוב, כי יש פה ראש עיר שיודע לדבר איתם, ומכבד את החברה האזרחית. ובהרבה מובנים, עכשיו שהתחלף ראש עיר, ראש עיר מאוד חיובי ומאוד קואופרטיבי כלפי החברה האזרחית, הרבה מזה סוג שנעלם. אתה לא מרגיש את ה... איבדנו את, את המקום הבועט של חברה אזרחית, איבדנו את המקום הקצת מבקר, והחברה האזרחית או שהיא נטמעה במנגנונים העירוניים, בתוך העירייה עצמה, או שהיא נתלית בהם, אז היא מחויבת אליהם, או שהיא פשוט קולה לא נשמע. או שאין להם כסף לממן את הפעילות של עצמם, כי הקרנות יצאו, כי גם זה חלק מהתהליך שאתה מדבר אליו, סליח. בדיוק, בדיוק. הקרנות, וגם האירוע שלנו היום ממומן במובנים מסוימים גם על ידי העירייה, נכון? ברוטין? כאילו, איבדנו את המקום הגמיש, כאילו, בעל הבית, יש לו מה להגיד בתוך הדברים האלה. ואני חושב שיש פה, מה שלא נאמר במחקר, צריכה להיות פה, מעבר לעובדה של דיבור קצת על היחסי הגומים בין העירייה וחברה האזרחית, אני אומר, פנימה אלינו, החברה האזרחית, כביקורת, צריכה לקום איזשהו, צריך להגיד, התעוררות, אבל איזשהו התעוררות מחודשת, שהיא... חס וחלילה, אלדן. התחדשות, התחדשות. שלא נשמע שאני רומז לאיזשהו כאילו... אבל איזשהו משהו חדש שצריך לבוא ולהתארגן, לצעוק צעקות, לגייס כספים בצורה חדשה, באמצעות הכנסות עצמיות, כמו שציינתם, באמצעים אחרים, לשמר עדיין את הגרעין העצמאי, האוטונומי, שלא מפחד להגיד מה הוא חושב, שמציע פעולות שלא חשבנו להם, כי מה שענה תראה זה תהליך מדויק, חברה אזרחית, עודדה פעולות בשבת, והנה היום ראש העיר בעצמו מאמץ את זה. החברה האזרחית אמרה, לא לעמק הצבעים, כן, בואו לא נבנה פה בניינים או בפארק המסילה, והנה ימצאו את זה. זה הצנחות, אבל משהו, איבדנו קצת מהרוח הזאת, וזה באשמת החברה האזרחית, וזה באשמת היחסים של העירייה, באשמתנו, למרות כל מה שהוא רק רומם את הארגונים, והרבה מובנים, איבדנו איזשהו שורש בסיסי של חברה אזרחית, ואני חושב ש... אני מעיין, אני חושבת שזה מה שיסגור בטח את הדיון, אבל מעיין העלתה שאלה למי הועברו ההמלצות, אז אני אעביר את זכות התשובה לרחלי הכהן, שהיא מנהלת קשרי ממשל שלנו פה במכון. רחלי. היי, אני, הילדים פשוט ברקע, אז אני מקווה שיהיה בסדר, מתחנתי לדבר. אבל בגדול, כמו ששרית גם ציינה בתחילת המחקר, אנחנו פשוט לקחנו כל המלצה, פירקנו את כל ההמלצות, וכל אחת מהן אנחנו מנסים לקדם מול הגורם הרלוונטי, בין אם זה מול העירייה, בין אם זה באמצעות תיקון חקיקה מול הכנסת והממשלה, בין אם זה שינויים בשטח, ואז אנחנו בקשר באמת לגבי בית העמותות עם מי שצריך, ועם חברות מהמגזר השלישי. תודה רחלי, ברוח הילדים פה ברקע, אני אגיד ממש תודה רבה לדוברים שלנו, לשרית ולענת ולילדד שלקחתם חלק, לקהל שלנו שאני תמיד נהנית לראות אתכם בזום, אני ממש מצפה כבר לראות אתכם באולם שלנו, שהוא עוד עומד, פשוט לא באים אליו יותר, ושתהיה לכולנו שנה טובה ומוצלחת ובריאה, ועד הפעם הבאה תעקבו אחרינו, עושים שפע של אירועים בזום. תודה רבה. שנה טובה. גמר חתימה טובה. תודה רבה ושנה טובה ובהצלחה לכל שהווירוס ה...